נולדתי בסבלוש, זו עיירה של בערך 20,000 תושבים, ובזה היו בערך שליש יהודים ושליש אוקראינים ושליש הונגרים. ואבא שלי היה ראש העיר בזמן הצ'כים. עד שהגיעו ההונגרים, אז הוא היה צריך לעזוב את המשרה שלו, ראש העיר. והיה לנו הרבה הקלעות, ועבדנו, היו לנו וינוהרדי. וינוהרדי זאת אומרת קרמים ליינות היה לנו. ועד 43 היו ההונגרים שם, אז הגיעו הגרמנים. זאת אומרת, היה מהפכה. ונכנסנו לגטו, יצרו גטו בעיר, והגיעו, שהיינו בערך 7,000 יהודים באותו עיר, אז פתאום מכל האזור היהודים, כפרים, שהיה בערך 20,000 יהודים היו שם אז באותו הזמן. אנחנו היינו שניים בנים, ההורים היה אלוש אליאס, וייס ואימא שרה. 8 דודים היו לנו. בעיר היו רק הוא ועוד אח אחד, שמלכה. השמלכה היו 6 ילדים שם. אצלנו היו רק 2, אני והאח שלי, שקראו לו סלמון שולי. חיינו די במצב טוב מבחינה כלכלית. לנו הרבה יעינות, והענבים שהיו מהקרמים, אנחנו שלחנו לפראג. קנו אצלנו את היעינות לכל האזור. אמא, שמה שרה, כן, אמא, היא מסבלבה. סבלבה זה עיירה קטנה שם גם כן בקרפטים. גם כן היו איזו 6 או 7, אני לא יודע, אחיות ואחים. משפחה די ענפה. למדתי שם בית ספר עממי, ואחרי זה הלכתי לבית ספר תיכון. היינו דתיים, אבל לא חרדים. לא היינו חרדים. ביום שבת היינו בבית הכנסת, ובחגים היינו בבית הכנסת גם כן. בילדותינו אנחנו הלכנו בחדר, הרגשנו די טוב. היינו בתיכון בערך 4 יהודים רק. בעממי, שהיו 40 ילדים בבית ספר, אז נגיד 3/4 היהודים. ואז הרגשנו טוב, אבל בכל אופן, היו שהגויים קצת הרביצו לנו גם כן. הרגשנו את היהדות, ואז אני הייתי באופן יחסי די חזק, אז קראו לי כל הזמן שאני אעשה קצת סדר שם. היו לך חברים לא יהודים? כמעט לא. החיים, כי איך להגיד, כי הרבע וכל הרחובות האלה שהם כמעט היה באותו האזור, היינו במרכז העיר, וזה כל המרכז היה שייך ליהודים. אז הגויים היו בצד יותר בפריפריה. אח שלי למד במונקאץ', זה עיירה גדולה יותר, גם כן הרבה יהודים שם, ושם היה בית ספר עברי. שלמדו בעברית כבר, במונקאץ'. וכשהוא הגיע ארצה, אז הוא היה סברי ממש, כי ידע לדבר עברית מצוינת, כי לא פעם היה סקי נגיד, שהיה שלג וחוסט. אז עשינו סקי, ירדתי, אז הגויים התנפלו לא פעם אחת. ככה שהיהודים עם סקי, כי לא היו הרבה יהודים שנעשו בסקי. אבל זה לקחנו את זה כמו ש...
כי זה, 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 זה לא היה משהו מיוחד, כי כל אחד ידע את זה, שליהודים מותר להרביץ. לא היה למי לפנות ולא היה למי להגיד מילה. אז זה מקובל שככה זה, ככה זה. אבל חיינו מזה. היית אומר, זאת אומרת שהרגשתם אנטישמיות? 100%. לא שאלה. דרך ילדים וגם... בבית ספר, בבית, כל מקומות הרגשנו את האנטיסמיות. בגיל 10 בערך היטלר עולה לשלטון. היינו בטוחים שאצלנו לא יקרה, שההונגרים זה לא יהיה. נגיד גם כן שזה היה דפורטציה. אז גאים אמרו שאנחנו, שמעבירים את היהודים לאשן. אז מה זה מדברים, איזו שטויות הם מדברים. אף אחד לא רוצה להאמין שמה שקורה, מה שמספרים. אבל חשבו שזה שטויות מה שמדברים. נגיד, היה עיירות אחרות, סיפרו שביוגוסלביה, נגיד, הרגו כמה יהודים, אספו אותם, הרגו אותם. לא היה שום ריאקציה. לא האמנתם. לא האמנו. זה כאילו שזה בלתי אפשרי שזה יקרה אצלנו. שאנחנו נלך שם גם כן למות. היו אחדים שאמרו שנלך לקרפטים למעלה. לפרטיזנים. לפרטיזנים שיכולים ללכת. אבל אמרו שמה אנחנו יכולים לעשות שם? אצל מי? מי ייקח אותנו? אף אחד, לא היינו עזובים, אפשר להגיד את זה. אין, לא היה עזרה, אז לא הלכו. רגע, קודם היה לכם את הגבוש ההונגרי, שההונגרים הגיעו. ההונגרים הגיעו, כן. איך הרגשתם עם זה? פתאום כאילו מחליפים שלטון. כאילו השלטון התחלף, שוטרים היו, אבל הכל הלך הלאה כמו שהיה לפני זה. מותר היה לנו. הכל לעשות מה שלפני זה. הבית הכנסת הלכו אנשים, והכל היה. המשכנו. אתה מתאר שבינתיים אתם עם ההונגרים, אתם מרגישים עדיין חיים רגילים. רגילים. אבא שלי לא יכול, לא היה יותר ראש העיר. כן. סגן ראש העיר, לא הוציאו אותו משם. אז ממתי, איך זה קורה שפתאום מקום משתנה? זו השאלה שלי. שאלה אחרי זה מתי שהיה, שפתאום יש חוק שיהודים צריכים לגשת לגטו. כן. אז העבירו את הכל היהודים בגטו. אנשים שהגיעו לגטו, היינו צריכים לתת להם אוכל. שינוי היה בעיקר אצל האוכלוסייה שהגיעה מהכפרים. זה הגיע לכפרים שאלה לא היה להם אוכל כמו שלנו, יש אפילו בתוך המרטיף היה פריג'ידר, נגיד, זה היה מרטיף. כן, אז זה היה קר שם בפנים, אז אוכל החזיקו שם כל מיני מאכלים. אז לנו היה, אז זה כל האנשים שהגיעו, אז קיבלו אוכל איתם. ואתם עוד נשארתם בבית הגדול שלכם. כן, אבל... לא הצטרפו עוד אנשים? הצטרפו, הרבה אנשים הצטרפו אז. כן, הצטרפו. אבל אצלנו לא כל כך הרבה, אני חושב, אחד או שני משפחות, אבל זה היה כל כך מהר, הכל השתנה. כי האבא לקחו את זה, אז אמא נשארה לבד, והיא הייתה... אחראית על הכל, שיהיה אוכל ושיהיה משהו לאכול לכל אחד. לחם היה מספיק. זה אני זוכר בטח. אצלנו זה לא הרגשנו את זה. אני בכל אופן לא הרגשתי שיש בעיות מיוחדות בזמן המחנות. כי אני לא יודע למה, יכול להיות שבגלל זה שהכירו אותו בתור ראש העיר, אז לא הכניסו שם הרבה יהודים אחרים, רק אצל השכנים. השאלה שלי על השינוי ביחס של תושבים. וגטו, אז רק היהודים היו שם, הגויים לא היו שם, בכלל לא אכפת להם היה שאנחנו בגטו. מישהו עוזר, מישהו עושה. שום דבר, אף אחד, אפילו שהוא היה ראש העיר, וראש העיר הזה היה חברים טובים היו אז, לפני זה. לא היה אף אחד שהיה מגיע, שהיה אומר מילה אחד.
זה, זה, זה קשה לתאר, אבל זה, זה היה. ‫אמרת, לא היה לעולם, זה היחיד שהיה, ‫זה היה הקהילה, כאילו, ‫אז היה היהודים בתוך הגטו, ‫החזיקו אחד עם השני. ‫פגשתם בפליטים שהגיעו? ‫הגיעו מפולניה. ‫כן. ‫כן, הרבה פעמים הגיעו ‫ואכלו אצלנו קצת, ‫אבל תקף ומיד הלכו הלאה. ‫כי ראו שזה פה לא... ‫זה לא, לא, לא רצו להישאר אפילו פה, ‫באזור הם רצו איפה שאין ההונגרים. ‫הם עברו לרומניה. ‫והם ודאי נתנו קצת אינפורמציה ‫מה קורה בפולין. ‫כן, שאיזו חיים יש שם, ‫אבל כמו שהיהודי אומר, ‫זה אצלנו, אצלנו זה לא יהיה, ‫אנחנו יותר הונגרים. ‫ההונגרים הרגישו את עצמם ‫שהם עם יהודי, רק הדת היא היחידי ‫מה שמפריע בינינו. ‫עיתונות, היהודים היו עיתונאים גם כן. ‫כתבו, אבל על זה לא כתבו, ‫לא נתנו לנו לכתוב על דברים, ‫מה שקורה הלאה. ‫אבל ידענו את זה, מה שקרה. ‫מה ידעתם? ‫מה ידעתם אז? ‫אז נגיד ביוגוסלביה שהיה, ‫שאני זוכר עד עכשיו את זה, ‫גם שהרגו את היהודים שם, ‫שהזמינו אותם, את כולם, ‫שיהודי לאיזשהו אי שם, ‫והרגו את כולם, אמרו. ‫אמרו, לא האמנו לזה. זה סיפורים, אבל ידענו. אח שלך תלקחו ההונגרים לעבודות, כן. הוא היה בדודי עבודה, אז אמא בשלל או כל מיני דברים מיוחדים. הוא היה אז בן 18 כבר. ובמקום הצבא לקחו אותם לגדודי עבודה. ‫וראיתם אותו? ‫-לא הייתי עם קרובות, ‫אבל פעם, כמה בחודשים, ‫הוא חזר הביתה. ‫וזה הציל אותו גם כן, ‫שהוא ברח. ‫הוא קיבל עבודה באיזו מקום. ‫אני לא הלכתי, אני הלכתי ישר לגטו. ‫הייתי צריך ללכת גם כן לעבודה, ‫למחנות עבודה, ‫אבל ההורים אמרו לו, ‫אתה תישאר איתנו, ואני נשארתי. ‫איך אתם חיים את חיי היום-יום של הגטו? ‫שם לא היה רעב. ‫איך קיבלו את זה, ‫אני באמת לא יודע, ‫אבל קיבלו, לא היה בעיה. ‫ביצים היו, עופות היו, ‫כוונה ליהודים הביאו את זה, ‫אבל זה הלך אחד, שתיים, ‫כי הגטו לא נשאר הרבה זמן. ‫זה יכול להיות איזה חודשיים ‫בסך הכול בתקף ומיד הגרמנים ‫באו עם הרכבות, ההונגרים, ‫זאת אומרת, השוטרים ההונגרים ‫הקפידו על זה שכל אחד יעלה וזה. ‫ענדתם את הטלאי הצהוב? ‫כן. ‫-כן. ‫לפני הגטו. ‫גם כן, כשאני עוד למדתי בבית ספר, ‫אז אני הייתי צריך ללכת עם הטלאי הזה ‫של הצהוב. ‫זה לא היה נעים. ‫זה לא היה נעים, זה הכול, אבל זה... ‫התביישת? ‫מאוד. ‫זה מעניין, שאת שואלת אותי גם כן, זה, ‫איך זה יכול להיות שאני לא מרדתי ‫ולקחתי ולזרוק את זה וללכת בלי זה? ‫לא, זה החוקה, שיהודי זה יהודי, ‫הוא צריך ללכת ככה. ‫וקיבלנו את זה, ככה בסדר. ‫לא היה. ‫ואחרי זה שהלכנו למחנות גם כן, ‫זאת אומרת, זה לרכבות האלה. ‫זה היה יום ונורא שלא נתנו לנו ‫מים בדרך ושום דבר. ‫ונסענו 40 וכמה, ‫שלושה ימים ככה הגענו. ‫איך זה מתנהל? ‫פתאום, מה אתם חושבים? ‫לאן אתם... ‫היו מודעות שאנחנו הולכים לעבוד. ‫כן. ‫לא לפולניה, להונגריה, ‫איפה שצריכים, לגרמניה. ‫שלוקים אותנו לגרמניה, ‫וכולם האמינו את זה ‫שאנחנו הולכים לגרמניה. ‫מה אתם לוקחים אתכם? ‫רק בגדים יותר לקחנו, ‫במקום מיל אחד לקחת שני מילים, ‫משהו כזה שיהיה, לא יהיה קר להם בעבודה. ‫היה לאבא שעון יקר כזה, אומגה, ‫אז הוא זרק את זה, ‫לא רצה לקחת את זה, ‫שהוא זרק את זה לבית כיסא. ‫זה מה שהשפיע עליי גם כן. ‫זאת אומרת, אנחנו... אתם חושבים ‫שאתם תחזרו הביתה. ‫כולם היינו בטוחים בזה.
למה אבא לא זרק את השעון? הוא הרגיש משהו אחר, מה שאנחנו הרגשנו. לא יכולתי לשאול, לא הייתי, למה זרקת את זה? הוא אומר שהיו מקבלים את זה, היו לוקים ממני את זה. אחרי המחנות, אנחנו שעזרנו, לקחנו את הציגוינרים שעבדו בדברים כאלה, ומצאו את השעון. אבל זה היה לגמרי כבר בלתי אפשר להשתמש בזה. בקרנות זה היה היום ונורא, זה לא היה לנו, נגיד, שתייה, וזה היה הכי גרוע, שלא היה נוז מים. ולא האוכל, אוכל לא היה, זה לא מעניין, זה לא כל כך היה בעיה. הבעיה הייתה יותר השתייה. החזקנו מעמד. שם הורידו אותנו כבר לגמרי שנהיה יותר, שלא יחשוב על איזושהי בריחה, מה עושים איתנו. אף אחד לא היה להגיד מילה, שלא דיברנו על זה, מה שיש, מה שעברנו, מה הרחוקים, לאן הרחוקים. היו שם אנשים שהכירו את האזורים, שאנחנו ראינו שאנחנו לא הולכים כבר להונגריה ולא לגרמניה, אלא לפולניה. ועדיין אתם חושבים שאתם הולכים לעבוד. בדיוק. כמו שאני זוכר שאני פעם קיבלתי, פעם בגטו, לא בגטו, במחנה אחד, גרפתי איזו לחם, משהו כזה, זה 25 מכות. בהתחלה לא הרגשתי את המכות שאני מקבל. לא. אבל ראיתי שזה לא טוב, כי אז הם צריכים להרביץ יותר, רוצים להחליף את המרביץ. אז התחלתי לצעוק. למה? לא היה יותר גרוע, רק אותו הדבר. אבל לא הרגשתי. ממש מעניין. זה איזשהו לחץ פנימית. נפשית שלא תרגיש. כמו שהיפנוזה עושים לבן אדם שלא מרגיש שככה, אני גם כן לא הרגשתי את זה. הרביצו לי ממש מכות חזקות ושום דבר לא הרגשתי. כמה שאני זוכר, אף אחד לא לקח שום דבר. נכנסנו לקרון מעל 40 איש. תחשבי שזה היה צפוף, נורא. אין היה, לא היה שם, אפילו לשכב אי אפשר היה שם, רק לשבת באיזשהו אופן, אחד על יד השני. ולא היה לנו מספיק אוויר. אז אני שברתי באיזשהו אופן בין העצים. לא יודע איך הגעתי לזה שהוצאתי, שאוויר נכנס יותר. ואחרי זה גם כן נוגע שצריכים לעשות פיפי. אי אפשר גם כן להחזיק את זה כל כך הרבה זמן. זה אני זוכר שזה הפריע לי מורות דברים כאלה. אבל הגענו, אז היינו שמח שהגענו, שיכולים שוב פעם לנשום, שיש מים שאנחנו יכולים לשתות. אז זה היה כבר איזו הקלה. הוריד בבד אחד את הכל המורל של בן אדם, הכל הזה. אבל עם אבא שלי הוא החזיק אותי ואני החזקתי אותו וחשבנו שזה נחזיק ביחד את מה הגענו שם תקף ומיד אמא הלכה לאיזו צד אחרת, איפה צד, אנחנו לא ידענו לאן, לא אימנו שזה מה שקורה, מה שאמרו שקורה, שאמא באה, אז בטח הלכו יחד, יש את תקף ומיד לקרונות, למחסני, אני לא יודע. במקום טוש, אז נתנו שם את הסם הזה. טוב. אז כמה זמן היית, כמה ימים היית באושוויץ? שבועיים בערך. מה אתה זוכר מהשבועיים האלה? שכל בוקר חמש היו צריכים לקום, לעשות את האפל שכל אחד יש. מסדרים. מסדרים האלה, כן. ‫בלי עם המקור, עם הכפור שהיה, ‫זה נורא היה. ‫וגם קיבלנו אוכל, מרק מסוים כל היום, ‫שום דבר אחר.
קצת לחם, אני חושב, גם כן היה בזה. אני לא זוכר בדיוק כמה לחם, אבל היה קצת לחם. מי שומר עליכם? האם... זה הם גרמנים כבר. אתה מבין מה קורה, מה קרה לאימא? לא, לא. עדיין אתה חושב שאתה הולך לעבודה? אני חושב, ואני יודע שאנחנו הולכים לעבודה, אבל גם כן אותם, לקחו אותה לעבודה. הלכנו, אכלנו משהו, וכל היום ישבנו שם, וזה היה... לא היה מיטה, אלא זה היה קש על על הקש. ואחרי זה שהגענו, עזבנו ברצון, הגענו לוורשה, שם קיבלנו כבר מיטות, ממש לא מיטות, אלא כזה, שכל אחד היה לו המספר שלו, איפה שהיינו בוורשה, בבית. אז היהודים שהיו שם, בכל מקומות אמרו, אתם באתם עכשיו שכבר, אנחנו כבר 3 שנים ככה חיים. יהודים מפולניה שהיו שם ועשו את המחנות שהכינו לנו. זה נורא. טוב, אז הגענו לוורשה. הגעתי לוורשה, בגטו וורשה, שהיה, ועבדנו שם בניקוי החריסות שהיה שם. איך אתם גרים? באיזה תנאים אתם בוורשה? איפה אתם ישנים? בוורשה יש כבר בתים. כן. זם היה ממש בתים, כזה, כמו מחנה עבודה היה גם כן כזה. אוכל קיבלנו גם כן יותר טוב משהו, אוכל אמיתי. מה אכלתם שם? דייסות איזשהו, אני לא זוכר איזו דייסות קיבלנו, גם כן, אבל הרבה סלק היה, זה בכל מקומות היה הרבה סלק, ובשר לא ראינו שום דבר, אף אחד דברים כאלה שהיה לנו. קיבלנו את זה, שמחנו שקיבלנו, זה מעניין. היינו רעבים, כבינן הגוף יותר חשוב היה מאשר המחשבה. לא נתן לנו אפילו למילה אחד לחשוב. המסכן האבא שלי סבל מהמרואידים, וזה היה יום ונורא. אבל עברנו את זה. ושמחנו שעברנו את זה. מילה לא דיברו על זה. ולא ידעתם שאתם מגיעים לוורשה, מה קרה ליהדות וורשה? שום דבר. שום דבר. ידענו שריק ושם היהודים יצאו, אז הוא צריכים את הבתים האלה לפרק את זה, לסדר את זה, לחפש. חיפשנו בדיוק זהב. עוד פעם, היו בתוך הבתים הרבה יהודים מצאו את הזהב ונתנו את זה להם בחזרה. כי אמרו שמי שלא ימסור את זה, אז יהרגו אותה למקום. יש, היה שם אוליצה גנג'ה. גנג'ה זה שם בית חרושת לסיגריות. היה שם, והם זרקו, הפולנים זרקו לנו סיגריות. אז שידעו, ראו אותנו גם כן, אז זרקו לנו סיגריות. אז הם גם כן החזיקו איתנו. זאת אומרת, ראו מה שעושים איתנו. שמה אנחנו, איך אנחנו חיים, אבל אוכל לא, היה להם גם כן כפיין, אבל סיגריות שעבדו, אז זרקו לנו סיגריות, קופסאות וזה. טוב, אותי זה לא עניין, אני לא ידעתי, כי אני לא ישנתי אז. אתה נמצא עם אבא שלך, נכון? כל הזמן. אתם ודאי מדברים ביניכם, מה יהיה, מה לא, היה. לא, לא מילה, מילה. לא דיברנו על זה, מה יהיה ומה קורה. גם לא עם אבא? גם לא עם אבא, מה קורה, מה לעשות, מה יהיה איתנו פה. יש אפשרות איזושהי בריחה מפה לעשות. Nothing, שום דבר לא דיברנו. הלכנו שם כמו שאני אומר, כמי שלא יודע לדבר, שום דבר. אומרים את זה, אנחנו עשינו את זה. מי שמר עליכם? שהייתם בוורשה. גרמנים. אנשים מתפללים עדיין? אנשים... לא חושב. לא חושב שרק בזמן
פסח היינו שם שלא לאכול מצה, אז היו כמה אנשים שלא אכלו. אפילו שם גם כן את הלחם לא אכלו. גם כן היו כל כך ימינו ודתיים, אסור לאכול, וצום לא לאכול. היו כמה אנשים. נגיד, מה שאני יודע, שאשתי רצתה להתפלל גם כן, אז הייתה שם איזו רבי, ישת רבי, וכתבה לה את כל הברכות, מה שצריכים להגיד, ואותיות לטיניות. כאילו היה ספר. אז אנשים המשיכו, זאת אומרת, המשיכו ב... בדת המשיכו. ראית שמתפללים למשל ביחד? לא, אפשר זה אי אפשר היה. אי אפשר, אבל לבד עשו איזו תפילה מה שהם רצו. הם התפללו הלאה גם כן, זה החזיק אותם, זה מחזיק את הבן אדם שהוא, והוא, אדוני רוצה משהו, אדוני יעזור לנו, משהו כזה. אתה אישית, יש לך כאילו שיג ושיח עם הקדוש ברוך הוא, אתה כועס עליו, אתה מתפלל אליו. אני עשיתי שם אתאיסט כל כך חזק. היה שם, אנחנו הלכנו אחרי זה, לקחו אותנו, ורק איזה 140 או 150 קילומטר ברגל. לא היה לנו מים, לא נתנו לנו שום דבר, לאכול או משהו כזה, זה רק הליכה. אז הגיע הערב, התיישבנו, אז עשו, לא אני, התחילו לחפור עם כף, עם משהו, באדמה, ופתאום הופיע מים. ולאיזה כיוון אתם צעדתם? לכיוון גרמניה. לכיוון גרמניה. זה היה צעדות מוות. כן. אני לא זוכר שקיבלנו משהו לאכול, עד שהגענו לתחנה, איפה שלקחו אותנו עם הרכבת, לדכאו. אבל סיפרתי שהתחילו לחפור באדמה, ומצאו מים. אני יודע, זה 30 סנטימטר, 40 סנטימטר, לא זוכר כמה זה. והיה, אני, מים, אני הייתי, שם היה ויסלה, אני חושב, קרים את הנהר שהיה שם. אני נכנסתי לויסלה, שם היה מים זורמים. אז רציתי לקחת משם מים, אז הגרמנים שלחו את הכלבים שלהם. ותפסו אותי גם כן ברגל, ועד עכשיו יש לי סימנים של הרגל היה של הכלבים, כן, וגם שהמשכנו, לא טיפול, שום טיפול, זה בעיקר שהלכנו. עם האבא שלי גם כן ביחד, והגענו לדכאו. דכאו זה היה בית הבראה שלנו, כאילו ממש, שם היה, קיבלנו אוכל, אבל שם היה רק זה גיזו מחנה מעבר. ועשו את הסלקציות, ואנשים שהיו נראים קצת יותר או פחות טובים, שלחו לגזים כפי נראה שם. איך נערכו, אנחנו מדברים על דכאו, איך נערכו הסלקציות? פשוט מאוד, בבוקר שקמנו, אז כל בוקר בדקו מי שהרגיש טוב, מי שלא הרגיש טוב, אז הוא התייצב. אז אותו כבר לא ראינו שום, אף אחד לא ראה על מה קרה איתם. זה לא, אבל אנחנו, זה לא הגיל, אלא מצבו הפיזי היה מאוד חשוב. כי בדקו, אנחנו היינו צריכים ללכת אחרי זה לקאופרינג. קאופרינג זה היה מחנה, לעבודה, להכנת מערות בשביל בתי חרושת ובשביל האווירונים שלהם שיהיו מבוטחים שם. בעיקר זה לאווירונים. העבודה הזו היה נורא קשה, כי בחמש בבוקר קמנו, נתנו לנו לשאו לשתות, ותקף הוא מידע ללכת. עבדנו שם, מחמש בבוקר שקמנו, ולא קיבלנו אוכל שום דבר. בקופן היו בערך, אני יודע, חמישה מחנות. אנחנו היינו במחנה שלוש, כמה שאני זוכר את זה, כן, מחנה שלוש. ולקחו אותנו פעם לגרמנים, היה
הכותנה, כותנה, זה היה, אז ביקשו מאיתנו שנבוא להוריד את הכותנה, ושם קיבלנו אוכל טוב. טוב, זה אני זוכר שזה השפיע עלינו טוב, אז שהלכנו שם לעבוד. והעבודה, מה שמעניין היה עוד, מי שהיה מסוגל, הצעירים, אז לקחו אותנו בחזרה ל... גמרנו את, כי באו האמריקאים, התחילו להתקרב לאזור דכאו, אז לקחו אותנו בחזרה, אבל באו האווירונים והפציצו אותנו. האמריקאים, כי לא ידעו את זה שזה צבא, אבל ראו שזה מחנה ויש חיילים שם בחוץ, אבל הגרמנים ברחו. ואז אני גם כן ברחתי, ואז התחלתי לבד, ופתאום אני ראו שאני בורח, אז באו אליי איזו שישה, ישיבה איש, שביחד אחרי זה הגענו לאיזשהו יער והסתתרנו שם. אבל שמענו את המלחמה טוב מאוד, איך שמתקדם. אז הייתי שם עם האנשים האלה ולא היה לנו מה לאכול, אבל מצאנו תפוחי אדמה. ואכלנו את התפוחי אדמה. אי אפשר היה לבשל את זה, אבל כמו שישנו. זה מעניין. מה שדיברנו, שנלך הביתה, שנלך הביתה. זה יחידי שרק נחזיק מעמד, אבל הבעיה היה שהיה שם במחנה פלקטיפוס, טיפוס הבהרות, אני לא יודע, סיפרתי את זה. טיפוס הבהרות, וזה עשה שמות. זה היה בקאופרינג? זה היה בקאופרינג, כן. ואיך טיפלו בזה אז? מה עשו? שום דבר לא טיפלו בזה. אבא שלי גם כן מת מזה, ואני שמעתי אחרי זה גם כן עוד מישהו פה, החברות שלנו. אבא שלך מת שאתה נמצא איתו בקאופרינג? בקאופרינג, כן. אבל אבא שלי אחרי 3-4 ימים עם החום הגבוה, הוא מת גם כן, הוא לא סבל את זה. אתה עברת עם אבא שלך בעצם את כל הזמן. כל. איך אתה מתמודד עם אותו? הוא אומר לך משהו? הוא נפרד ממך? לא. גם כן, יכול להיות שהטבע היה שלנו, כי לא כל כך הרבה דיברנו אחד עם השני. כל ה... מה יש בבית, מה יהיה בבית. זה לא היה מעניין אותנו, רק לעבור את זה. אז מתי שהשתחררנו, באו האנגלים עם הג'יפים, האמריקאים עם הג'יפים. ודיברנו כמה מילים ידענו, וידענו שאנחנו יהודים, וראו את זה, הביאו אותנו אז לכפר גרוסקי ציכופן. זה כפר גרמני כזה, שביקשו, שנתנו לנו האמריקאים, לא הגרמנים. אמרו, אתה תשאר פה ואתה תשאר פה, וכל מיני, חילקו בכל הכפר את האנשים. היה לי איזשהו אישור גם כן, הם רצו שאני אעזוב, אבל לא ידעתי לנהוג. אז עוד לא למדנו לנהוג, ואז חבל. טוב. מה הרגשת ביום השחרור? ‫שהשתחררתם על ידי האמריקאים. ‫זה אי אפשר לספר. ‫פתאום חופשי. ‫פתאום כי היה לנו אוכל מספיק. ‫הגרמנים, האמריקאים דאגו ‫שיהיה לנו אוכל והכול. ‫נתנו, לא יודע מאיפה, ‫פתאום לכולנו היה קצת כסף. ‫אני לא יודע מאיפה היה הכסף. ‫אבל היה כסף והיה אפשר לקנות. גרוסקי ציכופן, נסענו באיזשהו אופן לדכאו, ודכאו, היה שם איזו ארגון כפי נראה, אני לא יכול לזכור את זה, שסידרו גם כן שאנחנו יכולים לנסוע הלאה לפראג. אז נסענו לפראג ונסענו לבודפסט. פראג זה לא היה מאורגן גם כן, אבל הקפידו שנגיע יפה. ‫שאנחנו דיברנו צ'כית קצת, ‫אז הקפידו עלינו שמות ‫שנגיע לפראג בסדר, ‫ושם האלה בפראג העבירו אותנו
זאת אומרת, לא העבירו, כל אחד נסע מתי שהוא רוצה. רגע, אתה בעצם, מדוע אתה רוצה לחזור? הביתה. כן, מה אתה חושב ש... מי אתה חושב? את אחי, חשבתי שאחי, אבא שלו, אבל חוץ מהמשפחה, אולי מישהו... ידענו שאף אחד לא בא חזרה. האם היה מישהו שקיבל את פניך? כן, האח היה בבית. האח היה כבר בבית, הוא לא היה במחנה ריכוזים, אבל הוא היה במחנה עבודה. דודי יאנג גם כן לקחו כמה, היו אנשים די טובים שעזרו, לקחו אותו לעבודה. הוא ידע כל מיני צורות, כל מיני עבודות, אז שהוא יעבוד והם יסתירו אותו. אם היו צריכים עוד את עבודות האדמה וכל מיני... עד שהוא ברח משם גם כן והגיע לאט להביתה. ושם הוא פגש מהגילאי שלו. זה היה שנה יותר מבוגר ממני. והחבר'ה שלו היה ממונקש מכל, והיו איזה 10 או 12 אנשים שהם הלכו לגור באיזו בית אחד, כולם היו שם באותו בית, יהודים שנשארו מכל הכפר שהיה שם 7,000 יהודים. טוב, מה אני יכול עוד לספר על העיירה שלנו הקטנה? כמה מ-7,000 יהודים אולי הגיעו 100 הביתה ולא יותר. וזה גם כן, לא נשארו שם אף אחד. והגעתי לבית, נגיד, היה לנו הרבה יעינות עוד, אבל היו קרמים וכל, ואז לעזוב, אחרי שבוע ימים, לא יכולתי לסבול שם, להישאר עם, אולי היינו 10 או 12 יהודים. אח שלי היה שם גם כן, אח שלי ידע, הוא גמר את הלימודים, בעיירה שם מונקאץ', והוא היה מנהל מנהל של התבואה שנאספו מהאיכרים לאוויר, אז הוא היה אחראי. אבל אחרי זה הוא ברח גם כן מרוסיה, אבל הוא ברח, אנחנו יצאנו עם הרכבת, אני יצאתי עם הרכבת, אז מותר היה לכל אחד לעבור בשם. כשאתה מגיע לביתך, לבית שלכם, כן? כן. אתה מוצא משהו שם? זה מעניין. זה, אני לא יודע איך אפשר להסביר את זה. אני עשיתי חור, ושם עשיתי מקום לכסף. ההורים ביקשו שנעשה את זה. אספנו, שם היה 5 זה פנגל. השארתי שם ולא נגעתי בשום דבר ורציתי לברוח. זה מה אני לא יכול לסבול, זה המחשבה עכשיו כל הזמן. אולי זה עוד שם איפה ש... מישהו היה כבר, מישהו התגורר בבתים שלכם, בבית שלכם? לא, עוד לא. ומה קרה לכל הכרמים שאתה תיארת, שום דבר, שלא יודע, לא יודע מה... לא רצית לראות את הכרמים? לא רציתי לראות, לא רציתי... שהרגשתי איזשהו זר שם, איזשהו... לא, זה אני לא שייך פה. שאני לא ידעתי, סידרתי את הכסף בתוך האדמה. אני לבד ידעתי שם, יש קופסאות שלמות מלא עם, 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 עם כסף מ... אבל לא היפסתי, רק רציתי לברוח כמה שיותר מוקדם. אני אומר, הייתי שם כמה ימים, ותקף ומיד עזבתי. אחרי זה חזרתי בחזרה לפראג, ושם נרשמתי לאוניברסיטה. היו החיים בפראג? בפראג אחרי המלחמה. היה יוצאת מהכלל, טוב. היה לנו בית, ושם הכרתי את אשתי גם כן, של הבית שייך היה לאחד מהבני דודים שלא חזר. זה ברחוב קרלובסקה, טרידה. נכון. השכנים כמובן נחמדים. כן, היה שם גם כן שכנה אחד, שבעלה היה יהודי, ואותו לקחו למחנה. והוא לא חזר, והיא דאגה לנו פעם,
ושם היה כל המקומות, הרצפה, מעץ הזה, הפרקטים. והיא עשתה לנו ניקיון, ולאשתי היה איזו ערב שהיו צריכים ללכת, לא צריכים, רצינו ללכת לאיזו קונצרט או משהו כזה, לא היה בגדים, או חגיגה של ראש השנה, אז היא נתנה לליצה כל מיני סמלות שתלך. אני לא שאל אותה, היא ידעה את זה. כן. ובאוניברסיטה הרגשת אנטישמיות? לא. לא היה לי ספרים גם כן, אז החברה שלמדתי ביחד איתם דאגו לי, נתנו לי. אחרי זה באנו ארצה ב-49. למדתי שם באוניברסיטה 3 שנים ו... רצית תמיד לבוא לארץ? כן, כי היינו, קיבלנו חינוך, השומר הצעיר היינו. שם היה מכבי, שומר הצעיר, ומה עוד, כל מיני תנועות שהיו אצלנו. זה הבן שלי, האח שלי, הוא למד בבית ספר תיכון, אמרתי, עברי. אחרי המלחמה הוא הגיע הנה, ותקף הוא מיד. היה ידע לדבר עברית פנטסטית, יותר טוב מה שפה היו כולם, כי הוא למד זה טוב. קוגל היה ראש העיר אז. בחולון. בחולון, נכון. אז הוא דאג לו גם כן, שהוא היה אחד מהתלמידים שלו. טוב, זה היה. והגענו הנה, נרשמתי לאוניברסיטה פה, שפתחו את הפקולטה לרפואית. באיזה שם? ההשתגמות שלך פה בארץ. זה היה קשה מאוד. ההשתגמות היה נורא קשה. הגענו ארצה, אז קיבלנו קודם במעברה. כן, שם היינו כמה איזה שבוע ימים, וקיבלנו אוכל, הרינג עם... הרינג ומשהו מתוק בתוכו. זה לא חשוב, אבל אוכל היה, לא בעיה. הגעתי אז לתל אביב, ותל אביב... הייתי צריך ללכת לצבא, ואני נרשמתי אוניברסיטה, אז ביקשתי לעבוד, אז נתנו לי לעבוד בתור אח בבית חולים תל השומר. הייתי איזו שנה בבית חולים, וזה היה נורא קשה. נסעתי, זאת אומרת, הגעתי, כן. לירושלים, בבוקר הלכתי לאוניברסיטה, בערב, כשהגעתי ב-12, קיבלתי משמרת לילה, הייתי צריך לעבוד בתור, עם שירותים, הגעתי לירושלים. תחשבי לך, שבלילה ניסוע עם טרמפים, זאת אומרת, כל פעם כסף, לא היה לאוטובוסים. אז עם טרמפים נסענו לירושלים, מירושלים בחזרה לתל השומר. זה לעשות, ולישון כמה לשנו, אני לא יודע כמה יכולתי לישון כל יום, כי זה הגעתי מהאוניברסיטה הביתה, זה היה כבר אחרי 12-4, עד לפני הצהריים הייתי צריך להיות שם בהרצאות. ופעם נרדמתי אפילו שם, אנשים באו לראות מה קורה איתי, שאני שוכב שם. נרדמתי, זה היה נורא. אבל השנה עברה, ואז שחררתי וקיבלתי את זה, אבל... אז היה גם כן הלאה, לא, הצבא לא עזב אותי, כי הייתי עתודה אקדמית. וזה הייתי צריך כל פעם להתייצב בעתודה אקדמית. וכשגמרתי רפואה, אז הייתי ב... כל מיני מחנות, אבל בעיקר באנשי צפרדע, עתלית. זה היה כבר טוב, זה היה כבר... אז נכנסנו כבר לרוטינה. אבל לא, זה לא היה קל בהתחלה. אבל בכל אופן עברתי, יצאתי, ועזבנו. ועכשיו אני יכול להגיד לך, ברוך השם שזה...
הילדים עכשיו בצבא, היו הנכדים עכשיו בצבא, טוב. יהיה בסדר. אני דווקא רוצה בעצם לשאול אותך שאלה. אתה חושב שניצלת בגלל תושייה, בגלל מקרה, בגלל זכות אבות? לא זכות אבות, לא, תושייה אולי כן, כשברחתי ליער. זה ברחתי, ממש ברחתי, ופתאום ראו אותי לברוח כיוון ליערות, אז הגיעו עוד כמה אנשים. אבל זה אני הייתי יוזם, וראו ש... כדאי ללכת, זה לברוח. אני חשבתי שאני אלך לבד. אני הייתי בטוח שאני אהיה לבד ויהיה ביער קצת. נגיד, שהיינו ביער וראינו פתאום קבוצת חיילים צעירים, ובני 15 גרמנים, לא יותר חיילים, ראו אותנו, אנחנו אמרנו להם שלום משהו, גם כן אמרנו שלום והלכו, ולא העבירו את זה להלאה, לא היה למי להעביר להם גם כן, כפי נראה. אז הוא כבר... אבל בכל אופן התקיימנו, זה שבוע ימים על תפוחי אדמה, לא מבושלים. התקיימנו. אז כבר ידענו שמה שאפשר לעשות, עד שלא ראינו שפתאום הגיעו האמריקאים עם הג'יפים האלה עלינו. יש לי שני בנים, הגדול זה אלדד ומיכאל. זה התמונה של הבן הגדול, אלדד ואורלי. לאלדד הגדול יש רק שני ילדים, זה אסף ועידודי, עידו. יש פה תמונה של הבן השני הקטן יותר, זה מיכאל ואשתו דינה. יש להם ארבע ילדים. רואים את כולם פה בסביבה. הכי קטן זה עומרי, נעמה, אמנון ויונתן. פה יש הבת של מיכאל, של מיקה, נעמה. זה הבת היחידה בין השישה נכדים. זה הילד עומרי, הוא בן שנתיים ועשרה חודשים עכשיו.